אנחנו התבקשנו. תודה וסליחה. עכשיו הגיע הזמן לעזור לסביבה. האם ידעת? כן. שאומנם פסולת אלקטרונית היא אחוז קטן מכל הזבלה שאנחנו משחררים החוצה, אבל היא אחראית על מרבית זיהום האוויר, או הסביבה בכלל? אתה שוב מדבר על סנייק? לא. תשאלי את דותן, קבק, שהוא מנכ"ל תאגיד מים למחזור פסולת אלקטרונית. תודה שהגעת, הזמנו אותך כדי לדבר על התופעה הזאת שאנחנו צריכים להכיר ולדעת קודם כל. נכון, תודה שהזמנתם אותי. בשמחה, יש את הפחים הכתומים והכחולים והסגולים, ואלה פסולת צריכה, אבל בסוף כשאנחנו צריכים לקחת מטען ישן, או איזה טוסטר, או לא יודע מה, וואלה, צריך לדעת שזה חתיכת דבר. זה מזהם מאוד. דייקת בנוגע לזיהום של הפסולת האלקטרונית, בגלל זה המדינה חוקקה חוק, שנקרא חוק למחזור פסולת אלקטרונית. כולנו למעשה מחויבים למחזר את אותה פסולת, כי אומנם היא מהווה מרכיב קטן. לא ככה. כ3%. לא כמו שהתמונות האלה שלצדך מראות. רגע, מה נחשב לפסולת אלקטרונית? דוגמה נהדרת לאיך לא ממחזרים. כן. לא עושים מדורה ושורפים את זה. ברוב המקרים, פסולת שאנחנו לא נאסוף כתאגיד ונביא את זה למתקני מחזור שלנו, היא תסתיים כך בשריפה. בואו נעשה סדר לאנשים, כי באמת לדעתי זה תחום שאין מספיק מודעות, לא מספיק בקיאים בו. מה נחשב לפסולת אלקטרונית? צודקת, גם שאלה במקומה. למעשה, כל מה שמופעל על ידי סוללה או חשמל הוא פסולת אלקטרונית. הטלפון, הלפטופ, השעון החכם שלי, משקפיים חכמות, המצלמות פה באולפן, התאורה, המזגן, הטלוויזיות שמאחורינו, כל מה שמופעל על ידי סוללה או מתחבר לחשמל הוא פסולת אלקטרונית. אוקיי, היה וחלק מהנ"ל התקלקלו, מה אנשים צריכים לעשות איתם? יש לנו מספר מנגנונים של איסוף פסולת אלקטרונית עבור הציבור ועבור העסקים. אחד, אפשר להיכנס לאתר של תאגיד מאי, התאגיד אותו אני מנהל, מחזור אלקטרוניקה לישראל. אנחנו עובדים מטעם המשרד להגנת הסביבה, למעשה אנחנו מממשים את הרגולציה של המשרד להגנת הסביבה. שם נכנסים ל-MyMap, את פשוט צריכה להכניס את המיקום שלך, את הכתובת שלך, ומה את רוצה להשליך, תקבלי את כל התשובות. יש אפשרות להשליך בתשתית שקיימת, כמו הפחים למיניהם לפסולת שונה, אריזות וכן הלאה. יש גם מתקנים לאיסוף של פסולת אלקטרונית. כן, יש חביות כאלה שמוצבות בכל מיני מקומות. נכון, בגדלים שונים. יש חביות, יש מתקנים גדולים יותר. גם בסוללות. תלוי מה הגודל של המוצר שאתה רוצה להשליך. כמובן, סוללות הן פסולת אלקטרונית. עכשיו, אם מתקלקל לי הרדיאטור, כן, חורף מתחיל, ואנשים מתחדשים, השבע צלעות שלי, זה, ואני מוריד אותו לאיסוף הגרוטאות השכונתי עם המשאית של העירייה. זה דוגמה נהדרת, כנראה יהיה לנו בעיה להשליך אותו באחד מהמתקנים, כי הוא גדול, או מכונת כביסה או מקרר, יש שתי אפשרויות. אחד, בעת הקנייה של מוצר, אתה זכאי לפינוי מוצר דומה בחינם, זה נקרא טייק-בק, שאתה קונה מכונת כביסה, רדיאטור חדש וכן הלאה, שמספקים לך את המוצר החדש, אתה זכאי לזה שיקחו לך את הישן. אז לבוא עם התנור אמבטיה שלי, שאני מוציא אותו מהקיר ומחליף, לבוא מה? לא לבוא, להוציא אותו מהקיר, להניח אותו בכניסה לבית. לא, אבל אני הולך וקונה את זה באחד מרשתות הבית השונות. זה שאתה קונה, אתה לא מוביל את זה באוטו, לא מקרר ולא תנור, כנראה שיובילו לך את זה הביתה. כשיביאו לך את זה הביתה, מחויבים למשוך את הישן. במוצרים הגדולים הלבנים, אבל במוצרים המטלטלים. זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה, זה להיכנס לאתר שלנו, או לחייג ל-106, ולשאול מה הפתרון. באתר שלנו יותר פשוט. פשוט חידשנו. ביום חמישי אלינו להעביר מנגנון מאוד אינטואיטיבי, שמאפשר לך להגיד, אני רוצה להשליך סוללה, או רדיאטור, איפה אני עושה את זה? הוא יפנה אותך למקום הנכון. למה זה כל כך מזהם? גם שאלה טובה. זה אומנם 3% מהפסולת, אבל 70% מהזיהום. פסולת אלקטרונית מלאה במרכיבים שהם מתכות כבדות, רעילות, חומצות וכן הלאה, סוללות. שלא ממחזירים את זה בצורה נאותה, ולא הכל מגיע אלינו. אחד, בגלל חוסר מודעות. שתיים, כי יש לנו תחרות. אנחנו מתחרים, לדוגמה, באלטה זכן. אלטה זכן הוא תחרות שלנו. הוא ייקח את המוצרים לאותו מקום ששורפים בו. עכשיו, ששורפים את המוצרים, שורפים אותם בשביל לעדות את החומרים האורגניים ולשמר את המתכות. דיברנו על הגשמים שיורדים עכשיו בימים הקרובים. תארו לכם מה קורה לכל הזיהום הזה, שיורד עליו גשם, הוא מחלחל למי התהום. כל השריפה הזאת שראינו. היא מחלחלת למי התהום ומזהמת אותו, כנ"ל כמובן את האוויר. ולכן נורא זה גם לטווח ארוך. לטווח ארוך. קשה להיפטר מזיהום הזה. ונכנס, חלחל למי התהום,
כבר להוציא את זה, זה בלתי אפשרי. ולכן מחזור באמצעות המנגנונים שאנחנו מאפשרים לתושבים, הוא מחזור שהוא סביבתי והוא נכון. יש משהו שאתה רואה שכן אנשים יותר ממחזרים לעומת מוצרים אחרים? אנשים מודעים לסוללות. אנחנו כל הזמן גם מנסים להביא את זה לידיעת הציבור, כי סוללות הן מזהמות במיוחד, אבל לא רק. קל יותר לאנשים למחזר שני סוגים של מוצרים. אחד עם קטנים, כמו מה שנמצא פה לפנינו. נורא קל ללכת ולזרוק את זה בדרך בתחנת דלק שיש בה נקודת איסוף, או באחת מהנקודות שנמצאות ברשויות המקומיות. לפטופ, ניידים וכו'. ושתיים, נורא קל למחזר מוצרים גדולים דווקא. בגלל אותו שירות טייק-בק, שבא מוביל ולוקח את הישן בחינם, ומביא לך את החדש, גם מנגנון שעובד נהדר. עוד מילה, נגיד, על האפשרות לרכוש מכשירים ממוחזרים, או בכינוי היותר ידוע שלהם, מוחדשים. נכון. וזה משהו שגם אני עושה, נכון, אני מתקלט מדי פעם, המחשב שאני מתקלט בו הוא מחשב מוחדש. שהוא היה משומש, הוא שופץ, טופל, וקניתי אותו ככה. זהו, איך נגיד איך הגעת אליו? במקרה הזה, תחת התאגיד עובדת חברה שעושה את זה, אקולוגיה, שגם מעסיקה אנשים עם מוגבלות בעבודה, מעגל מדהים, סביבתי חברתי, ושם קניתי מק בחצי מחיר. אנחנו עובדים עם מפעלי מחזור שגם עושים מחדוש, שזה טופ המחזור, זאת אומרת, זה הדובדבן שבקצפת. לא להשליך, להעביר לשימוש מחדש. יש את אקולוגיה שציינת, יש את עמותת למען, עמותה נוספת שמאפילה בעלי מוגבלויות, בית חם במגזר החרדי. גם במגזר החרדי יש פעילות של מחזור, של פסולת אלקטרונית ומחדוש. כנסו, תחפשו, תקבלו מוצר שעבר בקרת איכות, QA, תקין, הסוללה שלו תקינה, הוא עולה פחות מחצי מחיר להערכתי. כן. מומלץ. דותן קבק, תודה רבה לך. נשתמע בקרוב. תודה רבה. מאי, תחפשו. מי שרוצה עוד פרטים, תאגיד מאי. תודה. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחר כך יועצת ההנקה שלנו תענה על השאלות החמות שלכן. ושוקי גבאי ב-11 כהרגלו יחזור לכאן ויספר לנו כל מה שצריך לדעת.